בגדול, אתם יודעים, בא צץ לו איזה יצור, חסר מודעות עצמית, כנראה ניסה את מזלו בעולם העסקי, באמת, דעתי הכנה, בן אדם שלא מבין בעסקים, בן אדם ששואלים אותו א' הוא עונה ד' בכלל, בן אדם לוקה בידע בסיסי בתחום שהוא מתיימר להבין בו, אבל זה בסדר אחי, לא אכפת לי מזה, יכול להיות כושל כמה שהוא רוצה בחיים שלו, כל עוד זה לא נוגע אליי. מה שהוא עשה לאחרונה, זה שהוא בא, התחיל להגיב לי על כל מיני דברים, התחיל לדבר עליי, על לי ולעדן, התנגחויות איתו, עדן יצא לו הרבה פעמים שהוא התלהם עליו, ובצדק עדן אולי התלהם, אבל עדן אמר דברים שממש נכונים בנוגע אליו, והוא משתמש בצ'יפים, בטריקים מאוד זולים, צ'יפ טריקס. בן אדם בא, מדבר בצורה אובססיבית עליי ועל עדן, עדן הוא מנסה לבוא ולעצבן אותו, קורא לו מיניון כל הזמן, לי קורא פינגווין משום מה, כל הזמן אני עם קלאס, אתה ככה, אתה ככה. עכשיו לאחרונה יעידו באמת הצופים פה וגם המודים, אני בטוח, כל פעם שכותבים לי את השם של המטומטם הזה, אני אומר להם, אל תדברו עליו, תנו טיימאוטים, לא רוצה לראות את השם הזה אצלי בלייב, תנו טיימאוטים על הבן אדם הזה, כאילו, הוא לא רוצה לראות איתו בכלל באינטראקציה, למה? כי הוא בן אדם... מי מכיר אותו? מי מכיר את הבן אדם? זה בן אדם שמנסה בכוח לריב איתנו כדי לקבל צפיות. עכשיו, מה מעצבן אותי? יש דבר שלדעתי הוא קו אדום, ובגלל זה אני מדבר איתכם על זה עכשיו. לדעתי, לזיין למישהו פרנסה, זה באותו מידה כמו לירות עליו. זה אותו דבר, כי בסופו של דבר כסף, זה החופש שלנו, זה השקט הנפשי שלנו. אני רוצה לעצור אותך לפני שאני נכנס בדיוק לנושא של הפרנסה, כי אני יודע בדיוק לאן אנשים יקחו נושא מסוים שקרה כבר איתו. בנושא קלאש, למשל, אוקיי, כי תכף אני יודע כבר מה רונן בא להגיד לכם, אני יודע על זה מהבוקר, בנושא קלאש, שאני הלכתי וביקשתי מהם, אגב, לא ביקשתי מהם לא לעבוד איתו, כן? רק אמרתי להם שאותו בן אדם, לכאורה, מזייף צופים בלייבים שלו, וזה ידוע, זה היה נטו, בגדול, כדי לדאוג לפרנסה. זה חלק מהקונספט, כדי שלא יגיע בן אדם כמוהו, יצור כזה, למקום שוואלה מפרנס כבר מעל שנה ישראלים, והחריב את זה גם הוא, וזהו, רק... כאילו, אתם יודעים זה בסדר, נגיד הוא באמת תמים פה, בוא נשים את זה, נביא לו את חמת הספק שהוא לא קשור לזה שהיה לו בוטים, אבל הוא אחרי זה גם הולך כאילו לקלאש ומציג להם נתונים כאילו סון גוקו, כאילו הוא לא מספר להם שהיה שם בוטים, כן? זה הוא לא אמר כלום, 21,000 צופים. על התרומה. עכשיו, אבל עזבו את זה. הבן אדם בצורות חוזרות כל הזמן מדבר על הכסף שלי, וכמה כסף זה עושה, וכמה Game Changers זה עושה, כל הזמן מדבר על הכסף הזה, זה לא משהו שהוא מופרך, זה לא... בשיחות שרדקס אלה ועוד יוצרים האלו, וגם זה היה אצלי פה בלייב, אפשר לראות בצורה מתומצתת איך הוא מדבר על הכסף, על הכסף, על הכסף. עד שבאתי וקיבלתי מספר אימיילים, היום מגוגל, בבקשה, אלה האימיילים, אני מראה לכם פה בשידור חי. שלום. קיבלנו את ההודעה המצורפת למטה כאן שהסרטונים שלך מפרים זכויות יוצרים. לדעתנו, ככה אומרים יוטיוב, התוכן שלך מוגן על ידי תנאי שימוש הוגן. כאילו יוטיוב אומרים, בגדול אתם תבינו חן-בסט שלח עליך קופירייטים, אבל לדעתנו אתה לא סתם משהו לא בסדר, אנחנו בדקנו את זה. טיפול הוגן או חריג דומה לכללים בנושא הגנת זכויות יוצרים. עכשיו שתבינו, מניסה בכוונה שאני אקבל סטרייק שכאילו יסגר לי ערוץ היצור הבן שרמוטה הזה, שהוא רואה שזה מפרנס אותי הלייבים. זה קו אדום. טיפול הוגן או חריג דומה לכללים בנושא זכויות יוצרים. הודעה זו נשלחה לעדכן אותך שאיננו מתכוונים להסיר את הסרטונים שלך בשלב זה. יש לך שליטה להגדות הפרטיות בסרטונים שלך, כמו כן באפשרותך למחוק אותם. לתשומת לבך, ייתכן שבעלי זכויות היוצרים יפנה אליך ישירות בבקשה להסיר את הסרטונים או לנקוט בפעולה אחרת. הודעת אימייל זו אינה משתמשת כייעוץ משפטי, ברצונך לקבל מידע נוסף על האפשרות העמודות לפניך בנושא הזה, עליך לפנות לעורך דין מוסמך. לידיעתך, הכתובת הפיזית ומספר הטלפון של המתלונן נמחקו מההודעה על הפרת זכויות יוצרים. עכשיו, מראים פה מה הוא כתב, חן בסט, שם הבעלי זכויות יוצרים, השם החוקי שלך, חן אלמוג, התפקיד הוא המשרה שלך, אני יוצר ובעלי זכויות יוצרים של השידור הלייב חדבס, תשתמש בשידור הזה ללא רשות, קודם כל חתיכת דגנרט מטומטם, חסר שכל, יהיה דומה לביצה. איך אתה מייעץ לעסקים בתוכן של מדיה, אם אתה לא יודע מה זה שימוש הוגן גם, חתיכת יצור מטומטם, לפחות שאתה יוצא נגדנו למלחמה, תצא נכון. חתיכת פרוד, יא קונמן. 1,500 שקל לשעת ייעוץ? כמה זה? משהו כזה, כן. אני חייב להביא וייט לפני שאני מאבד השתונות, חכה רגע. 1,500 שקל לשעת ייעוץ. עוד הקטע זה שבאמת, כאילו, לא צריך להיות בן אדם אינטליגנטי, אתם באמת צריכים להיות מטומטמים, צריך להיות מטומטם, צ'אט, באמת, מטומטם כדי להבין באיזה יצור מדובר, די, בחיי, אחי, מדובר בחייזר, הבן אדם חי באשליה, שלחו לי איזה קליפ, אני אשלח את זה עכשיו לרונן, שלחו לי איזה קליפ מאתמול, בוא אני אראה לכם, הוא עושה לי, מי תבוא לי עם סנדלים, מי לא תהיה עם... מי אתה? כאילו...
באמת, מי אתה? מי אתה? מי אתה? אתה כאילו, אתה... אוויר, מה אתה נדחף? עכשיו, על הקטע הזה שהוא ניסה להוריד לרונן את הערוץ, חברים, על הקטע הזה שהוא ניסה להוריד לרונן את הערוץ, סבבה? זה הכי קו אדום שיכול להיות בין יוצרי צוכן. כאילו, מה שאתה רוצה, כל ריב שהיה לנו, בואו, אני, ניק ורונן רבנו פה עם קלשונות וחרבות, סבבה? לא רבנו, הריב שהיה לי, לניק ולרונן, זה היה ריב מטורף מה שהיה פה. ולא הגענו לדברים כאלה של להוריד לאנשים ערוצים. כן, זה גם בכוונה ברמה כזאת שאתה תקבל סטרייק ולא תוכל לשדר. והוא כתב פה את האימיילים שלו, הכל, שסרטו תראו הסרטון, היכן מופיע הסרטון, המדינה. אני מראה לך סרטון, תראה את זה בלייב, רגע. עכשיו סתכלו, זה לפני 4 שעות, וזה ממשיך, זה לא האימייל היחיד, הנה עוד אחד. אדם שלח עוד אחד, אמרו לו גם בדיוק, בוא תנסה להוריד לו את הערוץ, סיפור לו בדיוק כמה סטרייקים צריך, וזה השלישית שאת. כל פעם הוא בא ומספר, הנה שולח, ישב על זה, בן אדם השקיע זמן, חיפש את הקטעים אצלי בלייב, שלח להם חותמות זמן, יוטיוב אמרו לו, שלום חן בסטר, תודה על בקשתך לשרה, בדקנו את הבקשה שלך, ואנחנו זקוקים ממך למידע נוסף. תראו, בן אדם מטורף. מנסה להוריד את זה, אחי. עכשיו חן בס, שאני אגיד לך, אתה פתחת איתנו מלחמה, דבר ראשון, אני הולך לדבר עם אמא שלך כל יום, אחי, עד שתחנך אותך. סבבה? גם אני, גם כל יום אני מתקשר לאמא שלך. בן זונה אני חן בסט, חכה, גם אני, אם אני לא עושה את זה, אני בן זונה, חכה. אני רוצה לשאול את אמא שלך מה היה קורה אם הייתי סוגר לאבא שלך את העסק, היא הבן זונה. מה היא חושבת על זה שהבן שלה עושה דברים כאלה, היא הבן זונה? במובן הכי לא פלילי שיש, אחי, בנימה הכי טובה, אני רוצה לשאול אותה. האם יונה, תגיד לה, יש לך קלאס? יש לך קלאס? אני לא עונה לוואטסאפ, אני אוסיף אותה לאנשי קשר שלי איתי בשלו. תביא, תשלח לי את המספר, תשלח, אני אתקשר גם. אני אקרא לעצמי שאלות. הגעת לכאן, אני מבחינתי, זה כמו לראות למישהו בבטן, או לפחות לנסות לראות ולפספס. כמו שפספסו לך מאחורה את ההשתלת שיער, את הגוש שיש לך שם, אחי, שוב פעם פספסת. אבל אל תדע, כמו שחז"ל אמרו, הקם להורגך, השכם להורגו, אחי, אני הולך לממש את זה. ובצדק. בצדק. אני אשלח את הסרטון הזה, תראה את זה בלייב. איתה ידחוף אצבע לתחת ועוף לי בלייב. איתה יפן. זה שווה. אין בעיה, אמא שלך יכולה לא לעלות, תתקשר לה 7 פעם ביום, אחי. עד שהיא תענה לי. שלום. אני מדבר עם אמא של חן אלמוג. כן? קוראים לי רונן, הבן שלך הוא... כן. היא נתקעה? כן, נתקע לי בפנים. הוא הזהיר אותה. אין בעיה. אני אבוא אלייך הביתה, אמא של חן בסט. אתה עושה לי שיחה נכשלה בגללך. אני אגיע אלייך הביתה גם, אני אשב איתך ואני רוצה לדעת איך את חינכת את הבן שלך לעשות ככה לעסקים. אני אבוא אלייך הביתה. היום אני בא בלייב אלייך הביתה, איך אני? נוסע אלייך. יא שווה. לא, בלי לכאורה, אין פה לכאורה את זה, אני בא אליה הביתה. בא אליה הביתה, דופק בדלת בנעימות. כן, הוא בא אליה... אני רוצה לדבר איתך, איך חינכה את הבן שלה. הוא בא, דופק בדלת, רוצה שיחה. אין לכאורה אצלי. אנשים חושבים זה יוטיוב 2017. תנתק את הרגע, תנתק את הרגע. אשר אתה אליה. חן בסט, אתה לא יודע מה פתחת פה. אתה לא יודע. יא גנגסטר. יא לוחם MMA, שלא יודע מה זה MMA. יא משווק, שלא יודע מה זה ROAS. יא דרופשיפינג, זה להחזיק סחורה. יא חסר שיער מאחור אחרי השתלת שיער. אתה פתחת פה חזית.
מה קרה? כן, שלח סטרייקים בכוונה לערוץ. צננת אותי, אתמול בלילה התקשרתי ינתה, שתדע. אילונה. אני אומר לכם גם כאן קבל עם ועדה. אתם יכולים תמיד להביע את דעתכם הלגיטימית בגוגל, את דעתכם הלגיטימית בדיסלייקים או לייקים אם אתם אוהבים את התוכן. מה שמעדיפים, מה שאתם שלילית או מעדיפים, חיובית. תמיד אפשר להביע דעה. אנחנו חיים במדינה דמוקרטית, זה חופש הדעה. אני ממש אוהב את מדינת ישראל כך שהיא דמוקרטית. תשאיר לו דעה בשידור, אתה יכול להביע דעתך בלייב. כן, אני יודע, אמרתי. בן אדם מוכר קורסים שהוא לא מבין בהם. לדעתי זה גם בושה וחרפה שהוא חגג מתי שהוא שמע על הפרידה שלי מכאילו בת הזוג, שהוא בא ודיבר עליה. אני אסביר לך את הבעיה עם חנבסט, אבל החתיכת חייזר הזה. הוא עוד יכול לחשוב עכשיו שזה מצחיק, זה קלאס. יא חתיכת איש מוזר, יא חייזר מהתחת. אני עדיין מתקשר. אם הייתי בוחר מספרים בלוטו, זה היה 2, 2, 7. הייתי שם גם 3. גם 4. לפי הגיל, אני אגיד לך מה, אתם בקשר עם בן אדם עבריין מקלדת. אתה אפילו לא אמרתי את השם וכבר אתה יודע על מי אני מדבר. שהכל נגמר, איך אני אוהב את השיר הזה של גידי גוב. הוא אשכרה שר על רומי. אני רוצה לבדוק אם זה נכון לשנייה בלייב, ועל זה הוא דופק לי קופירייט, שתבינו. איזה יצור. מקליפ ששלחו לי, של 20 שניות. רגע, זה גם מה שלחתי לך בוואטסאפ שלו, בוואטסאפ בקליפ שלו מאתמול. תעשה לי שיתוף אבל על המסך שלך, שאני אראה מה שאתה עושה. אתה חוגג ואתה צועק רומי הכל נגמר. תגיד לי, אתה בדיחה? רומי הכל נגמר, זה השיר רוני. אתה צועק רומי, על מה אתה מדבר? יש באאוט. שהכל נגמר, תלכי. אתה אומר רומי, חתיכת טרול. מה אני עשיתי שיתוף גם? שהכל נגמר, איך אני אוהב את השיר הזה של... אתה לא מכיר את השיר הזה. שרמוטה. היה פה בשיחה, אנחנו אומרים לו, אמרת רומי, הבן זונה, אמרת רומי. מי אמר רומי? לא, השחורדיניות לא בשבילי, לא, בעצם שחורדיניות זה גם בסדר, כי הן צובות לבלונד. לי לא מפריע אם זה בלונד טבעי, העיקר יהיה בהם את הקלאס, אתה מבין? אני לא יכול לראות אותו, מה שלחת לי את זה? מה? אתה לא רואה סרטון? שלחת לי סרטון. אין בזה קלאס. לא, למה? לא, מעצבן אותי לצפות בו כאילו. תראה את זה לצ'אט, תראה איזה חולה נפש, תראה איזה בן אדם מטורף. אני מפורסם ואני חתיך, עיניים ירוקות. בלונדיני טבעי. זה מלייב שלו בטיקטוק. אין יפה, אני השרשר. יש לך קוביות? בטח, אני לא הסטרימרים שכל היום חוגגים על וולט. שכחת לקחת את הפלס. אני לא מתפרנס מלמכור חלב לטער אח שלי. אבל... יש בי קלאס. מלך אם מישהו הקלאס. מבקש ממני משהו זה רק ריבועים. מה מלך הקלאס אוכל בבוקר? את האמת, יש אנשים יש... יכול לשמוע את הקול שלו. נראה לי שהוא תסמונת דאון או משהו כזה. תסמונת דאון יש לו. שהם רגילים לאכול גבינות. לא, תשעת, זה מה שהכי מעצבן אותי, שהוא פתח עין על ההכנסות שלי, והוא כל הזמן פותח על זה עין, ואז מנסה לפגוע בפרנסה. זה מה שהכי עצבן אותי אצלו. לא, זה היה בהתחלה מצחיק, לקחתי אותו כמים, אבל אחי, יש שלב שזה כבר לא מצחיק, הבן אדם כבר לא מצחיק, הוא באמת מנסה כבר לפגוע בפרנסות. לכאורה, לא לכאורה, זה אמיתי, הנה, ניסה להוריד לו את הערוץ. הוא 3 פעמים. בעולם של ההימורים, ורק מנסה להשיג את התשומת לב שלי בזה. המיניון מתחרפן מהפגיעה, אח שלי תפגע, תרוויח, תהנה, תתקייף. מה אתה רוצה ממני? מוזר? מה לי ולך, אחי? ראיתי אותך פעם. הוא צוחק על תסמונת דאון, אני באמת חושב שיש לו תסמונת דאון עם איך שהוא נשמע.
יש לו פתמון לדאון, אחי. באמת הבן אדם מעורר רחמים, וזה שהוא נסע, אתה עוד חוגג על הפרדה שלך, אחי, זה בן אדם, שתבין, שוב, לדעתי זה שווה ערך ללראות בבן אדם. זה דבר פסול, אחי. אם שוב איכשהו היצור הזה באמת חשב שנפגע לו הזכויות יוצרים, הוא היה יכול לפנות עליי, הייתי אומר לו, אח שלי, תחוף אצבע לתחת, זה שימוש הוגן, מה שיוטיוב אמרו לו. אבל בוא נגיד, היה איזשהו מצב של שימוש לא הוגן, אחי, בחיים, אחי, לא הייתי אומר לו, סבבה, אני אוריד את זה. אבל זה לא עניין של שימוש הוגן, לא שימוש הוגן, זכויות יוצרים, זה קנאה שרוצה לפגוע. ואני יודע שאתה חושב שאתה גנגסטר, אתה חושב שאתה מתעסק עם איזה יוטיובר, גיימר, ילד כפות כזה מהרחוב, אחי, תאמין לי, אני בנוי אחרת, יש לי DNA אחר, אחי. אני בן אדם, ואני בדרך כלל לא נותר טינה לאף אחד, אבל בן אדם שפותח על היין ומכריז מלחמה בריש גלי, ואתה חושב שאתה איזשהו גבר שאתה יכול לסגור סטורי, זה MMA, אחי, אני אתפוס אותך, ציבקנץ, פידרס, בלץ. אתה לא יודע עם מי אתה מתעסק, חתיכת מסכן. אני אוכל אנשים כמוך, יא דביל. אתה חושב שאתה איזשהו גנגסטר. אתה תבוא אליי במגע, אחי, אני אשבור אותך, יא מטומטם. שאתה חושב שאתה איזשהו משהו, באיזה קוביות יש לי, באיזה... מי אתה, אחי, החתיכת מסכן? יא משתמט מהצבא, יא שרמוטה. מה יש לך? עולה נידף ברוך, כולו שחיף. חתיכת חי בסרט, הכי טוב מזה, עסקים שווה עסקים. ברגע שאתה מנסה לפגוע לי בפרנסה, ואחי, אני בן אדם שראה מינוסים, אני בן אדם שעבד קשה, הכסף שלי לא הגיע מהשמיים. אני בניתי 10 שנים את מה שאני עושה פה, אחי, והייתי עובד בעבודות כפיים ובמטבח, ונשבר לי אגב, אחי, והייתי מנקה גם רצפות, אחי. וזה שאתה, יא חתיכת מסכן, יא מוכר בלופים, יא מוכר קורסים, בן שרמוטה, יא חתיכת סקאמר קונמן, בן 1000 זונה, מנסה לפגוע לי בפרנסה אחרי שאני הזעתי דם מהתחת ועברתי דברים בחיים, אחי, אני אזיין אותך על זה, אחי, אתה תזכור את הרגע הזה. שום מקום, אחי, אני אומר לך, בשום מקום באתר הימורים אתה לא תדרוך, אני אפנה לכולם, יא בן שרמוטה. זה אל תדאג, זה כבר תהיה בטוח. אגב, לכאורה, לא לכאורה, האתר שהוא מקדם, שתדעו לכם שזה לא איזה אתר לג'יט בכלל, אם אתה תכנס אליו, תכנס לאתר הזה גם לצורך להראות אותו בלבד, תראה להם את הלידרבורד, אין שם שחקנים. כאילו, הוא משחק באתר שלא מראה שיש בו עוד שחקנים חוץ ממנו. גמבה. אני בחיים לא שמעתי על האתר הזה, לא ראיתי שום יוצר שעבד איתו, לא ראיתי שום מישהו שעשה איתו, הנה, יופי, תעשה, רגע, זה לטעון את זה. הנה, עכשיו בצד שמאל על 3 קווים. יופי, עכשיו תלחץ לוטרי. אין אף אחד. אין אף אחד, הכל ריק. אתה ואין אף אחד. מוקדם סקאם גם כאילו? רק יש, תראה, הכי זול של השופיפיי, נוריקס 1337 ווין. איך אתה רואה את זה? כאילו, כאן, הנה, זה שזז משמאל לימין, יענו, חוזר על עצמו. האח שלי בשופיפיי עושים את זה, אייס קילר וון, גריינד צ'ייננן וון. כן, אחי, בסדר. מה זה, אחי? מה זה האתר הזה? תרשום אותו ביוטיוב, תחפש סרטונים של יוצרים שלו. נו, טרס פיילוט בתחת שלי, אחי. וגם בטרס פיילוט הם 2.8, אלוהים ישמור, אחי. וטרס פיילוט עוד זה קל. אז in the beginning the site was one of the best I've bet on and was my go-to when I wanted to have fun with casino games, but unfortunately from a few months to today this has changed. The site often make mistakes. The delay in betting on the original games on the site is so frequent that sometimes it refuses to play, and in fact the original games are really fun, but in the lag their games make them impossible. Most often the program normal, I believe that admin Gamba the originals are rigged, דומים זה מכור, the mods made me lose. זה 2.8 פה, 2.8 פה זה ממש גרוע, אבל תכנס ליוטיוב, הכי קל, תכנס ליוטיוב. תרשום את מה שרשמת שם פה. גמבה, לא יודע, מה אני יכול לכתוב פה? זה סקאם, גם בסייט, לא, זה ימצא לך שטויות. לא, תרשום, גם איך קוראים לאתר הזה בול? לך אליו. בוא'נה, היה להם כבר בעבר, כי יוצאים עליהם שהם סקאמרים. זה לא זה כנראה, זה כנראה לא האתר הזה, זה גמבה זה הימורים, מה? הוא יצא על הימורים. גמבה? גמבלינג, מה זה גמבה? is high risk,
כאילו, אז נראה לי שהיה משהו פעם של גמבס כאן. אז תרשום גמבסאי. תחפש מישהו שמקדם את האתר הזה. ככה, אני אחפש. לא יודע, לא רואה אחד. אין, כך. גמבה קזינו. גמבה קזינו. תרשום גמבה קזינו. יש לך פה מישהו עם 200 צפיות שקידם את האתר. העיקר מדבר על קלאס. אחי, תרשום, הנה, גמבה אין, זה אחד. אחד עם 100 צופים. זה לא יוצר, נו, זה מישהו שעשה לעצמו סרטון. אין יוצרים, אין לזה משהו, זה לא קיים האתר הזה. זה להמר באוויר. אין אזכור לאתר הזה, אחי, אין כלום. איך נשאר רק 10 שעות? אחי, גם בקזינו. כן, נשאר 10 שעות. תשאר שוב לאמא שלו. לא נע. חצופה. אישה חצופה, באמת. הבן שלה ככה עושה דברים כאלה ברשת, והיא לא לוקחת אחריות. הוא יצא מהכוס שלך, למה אתה לא לוקחת אחריות?